ברוכים הבאים לירד המחירות כאן בפתח תקווה. בועז קורפל, מה קורה? איזה גביר מצוין. עכשיו נהיה טמפרטורה מושלמת. בואו, מה, איפה אתם? בואו. השעה... 5:30. 5:30, כנראה, תראו את הסרטון באזור 6:30, זה אומר שאנחנו כאן עד השעה... 8. הטמפרטורה מושלמת כאן, ובסרטון הזה אנחנו רוצים לעשות לכם בריף על כל מה שיש כאן, ונסות לגעת בכמה שיותר מבצעים. שימו לב, מחר העסק הזה פתוח מ-9 בבוקר עד השעה 2 בצהריים. מ-9? 9, לא 10. וואו, אוקיי. 9 עד 2 בצהריים, והעסק פה מתחיל להתמלא. חשבתי לנמנם קצת יותר. יאללה, בוא נראה מה יש לנו פה היום. בוא נראה מה יש כאן היום. יאללה, צא, סקייוול. אוקיי, אז אנחנו מתחילים עם סקייוול, שמציגים את ה-ET5 שלהם. יש להם שתי גרסאות. יש להם שתי גרסאות, ויש להם גם... מסך טלוויזיה בתורף של 86 אינץ', אז מי שקונה, וכבר היו כאן כמה שקנו היום את ה-ET5 הזאת, מכונית שכבר 3 שנים על הכבישים בישראל. יתרונות, מרווחת מאוד. גודל, בדיוק. וטווח... טווח טוב, מולטימדיה בעברית, ידידותית מאוד, נוחה, מאוד משייטת. בקיצור, מי שאוהב לרחף בכביש. יש לנו כאן גם את סופר ג'יפ שהביא סופר... הביא סופר ג'יפ. סופר ג'יפ, אמרים, אתם יכולים לבוא ולהתרשם, תראו את החמוד הזה שם. הנה הוא בא. הבחור הזה, כן, יריב קלר, ברוך. יריב, הבטחנו שזה סרטון קצר. זה סרטון קצר. קצר. אז מה ההטבות ללקוחות סופר ג'יפ שיבואו לקנות היום את ה... או היום או מחר. היום או מחר, עוד מעט תהיה מאוחר. יוצא פה צ'קוזי בבגאז'. רישיון חשבוננו ועמדת טעינה מותקנת בבית. על חשבונם. רישיון נהיגה, טסט, גם על חשבונם. החל מ-500? החל מ-500 אלף שח לפני מע"מ, לגרסת השני מנועים, ועד 700 אלף שקל, הגרסה הכי חללית. פסיכי והכל מוכר במס. יס, יס. היו לידים לפחות? כמה מכרת? עשרות? מלא. רצים. אנחנו הולכים אל הדבר הבא. והדבר הבא זה טסלה. טסלה ישראלית כאן איתנו גם. שמע, אנשים... טסלה לא נותנים, לא מבצעים ולא הנחות ולא שום דבר. אין מבצעים בטסלה, אילון לא אישר. נכון, המבצע הכי טוב של טסלה זה טסלה. כאילו, הם נותנים כאן, אבל... תודה שאתם... נכון. והם נותנים את עצמם, כאילו, טסלה נותנים את הלב. זה, הנה, ראית? זה המבצע. אתם רוצים כסף, לא את הלב, כן, תקבלו. אבל חייב להגיד לך, הרבה עניין סביב המכוניות שלהם. פעם ראשונה שהם מגיעים לכאן, פעם ראשונה שהם מגיעים לכאן, יש להם גם גרסאות מבחן כאן, גם של המודל 3 החדשה, גם של המודל Y. אתם יכולים לבוא לעשות נסיעת מבחן. יש לנו כאן את העמדה של האקססוריז של טסלה, ובכלל חומרי ניקוי, פינוקים לאוטו, מגבות. טסלה מרקט. טסלה מרקט, אבל מוכרת גם לא לטסלה, יש פה חומרי ניקוי מיוחדים. אפילו שתדע לך, תראה. האם יש לך טסלה ויש לך נעלי טסלה? הרי, ברוך. יפה, כן. ממשיכים הלאה, יש פה פחים אפורים, מי שרוצה. לא, אבל שומרים פה על הניקיון, בגלל זה הפחים. ברור. אווירה מגניבה, זה חייב להגיד לך. תדירן נמצאים כאן עם עמדות טעינה, כן, תדירן, יש להם עמדות טעינה, עמדות הגירה, מה שאתם רוצים. זה הדבר הגדול הבא, תסתכל, תרתי משמע, הדבר הגדול הבא. מי שבונה בית פרטי או יש לו מקום לשים עמדת הגירה ולוחות סולאריים, יכול לאגור אנרגיה מהשמש, למלא את עמדת הגירה שלו, ומהמאגר הזה, או למלא את המכונית שלך, או להעיר את הבית שלך. יפה. אנחנו ממשיכים... יש פה בועז את הכלים האלה, החמודים. הקורקינטים, בדיוק. במחירים משתנים. אלדן נמצאים כאן גם... תשמע, בגיל שלי, כשהיית אומר קורקינט, זה היה פלטה מעץ כזה עם שני קוגל אגרים, שעושים ככה וקורעים את הרגל. תראה מה נהיה קורקינט היום. אלדן נמצאים כאן עם 0 קילומטר, עם ה-BYD, צריך להבין, 0 קילומטר, אתה פשוט מאבד יד. מקבל מכונית ביותר זול. 12,000 שקל נדמה לי, או 13,000 שקל נדמה לי. ושומר על כל האחריות והכל. כך שזה לא נורא. אז אתה, על המכונית הזאת, על האטו 3, אתה מקבל אותה במחיר של 12 או 13,000 שקלים פחות מהמחיר של BYD עצמם. הלאה. ויש להם גם במלאי, ומי שרוצה מכונית יוקרה, יכול ללכת אל ג'נסיס. יש להם עוד אפשרויות כאן. שבתאי הגדול, הגיע דוד שבתאי הגדול. כמה שהוא גדול, המכוניות שלו קטנות, אז גם UDS. הוא גם קטן, הוא לא, הוא... תעמוד לידו. הוא... שבתאי הוא... שבתאי מציע פה את קומי, מכונית עירונית. בין עירונית. היא נוסעת גם בין עירוני, אבל האופי העיקרי שלה... האופי שלה הוא עירוני, נכון. מכונית... מתוקה, מי שמחפש פתרון זול. 85,000 שקלים, זה החשמלית הכי זולה בישראל, נקודה. ומתחתיה את BAW, באו, כן. תנסה להגיד את זה בסינית, באו.
65,000 שקלים, 69,000 שקלים, אוקיי? 69,000 שקלים טעינה מכבל של הקומקום שלכם במטבח, לא צריך להתאמץ יותר מדי. מכונית עם שני מושבים בלבד ותא מטען של 500 ליטר. יופי, יש לנו פה גם ביטוח ישיר, מימון ישיר. מי שרוצה מימון מוזמן לבוא, אתם רואים, עם ישראל לא צריך מימון, כמו שאתם רואים, הוא קונה לבד. ליפ מוטור, איך זה עבד? היו כאלה שהתעניינו? 99,900. שומעים אותי. לא שומעים את הכל, אבל את הכניסה היה, נכון? 99,900, מבצע, הטבה בלעדית, עם עמדת טעינה במתנה למי שמזמין בימים של היריד. ויזי גם נמצאים כאן במבצע מיוחד ליום הזה, במקום 165,000. תקשיב, סדן חשמלית? 150,000. סדן חשמלית ב-150,000 שקל? כן. יש לה את הפשרות שלה, אבל במחיר הזה היא הופכת להיות מאוד מעניינת. מאוד מעניינת ומאוד מתאימה למי שצריך אותה, עם טווח מצוין של 400 קילומטר, לוק ספורטיבי. והמחיר, 150,000 שקל. ג'ידי נמצאת כאן, מוצר שאנחנו כבר מכירים, הוא לא חדש, אבל הוא מאוד, בוא נגיד, הפך להיות קונצנזוס, אני חושב, ג'ידי, עם 485 קילומטרים, כל המערכות. זה מוצר שאנחנו כבר מכירים. הרבה מאוד הטבות יש בג'ילי, הרבה מאוד הטבות. יאללה, שוט. לא על כל הדגמים, אבל אתה יכול לקבל, למשל, דלת המטען חשמלית, אתה יכול לקבל עוד הרבה שזה פיצ'רים. שזה בהתקנה מקומית. אני לא יודע אם זה מקומית או לא. לא יודע אם זה קיטקר או גילקר או מישהו קר. או קיטקר. אבל יש להם עוד הטבות בג'ילי, אבל ההטבות, צי הטבות, אתה מקבל בזיקר. זיקר באו לכאן והפגיזו. זיקר באו להתפוצץ. אני חושב שזה המקום הכי הומה. אולי בגלל שזה קרוב לכניסה ואולי לא. יכול להיות, יש פה קורסונים קרוב גם. אבל יש כאן הרבה חברים בזיקר. הנחה על המכונית, עמדת טעינה במתנה, 500 שקלים לטעינה בעמדות חיצוניות, ומכונית מדהימה או בהנאה אחורית או בהנאה כפולה. אנחנו אהבנו אותה וכנראה שגם הרבה אנשים אחרים כאן אהבו אותה. עושה עבודה נהדרת, זיקר עושה עבודה נהדרת. יש לנו פה כמה רוזנפלד, כמה חברות שהביאו עמדות טעינה? זה באמצע, זה רוזנפלד. זה אימפריה. זה רוזנפלד. זה רוזנפלד? כן, זה רוזנפלד. זה רוזנפלד? זה רוזנפלד. זה רוזנפלד? זה רוזנפלד. זה רוזנפלד. זה רוזנפלד. יופי. אם נולדת בפתח תקווה ב-5,000 שנים האחרונות, אז אתה יודע מי זה רוזנפלד. יש משה רבנו. יש את הדינוזאורים, את משה רבנו ואת רוזנפלד. זה ההתפתחות, כאילו, בפתח תקווה. כזה, נכון? יש את אופר, כמובן. זה אחד שלא היה היום. הרגע הגיע. בכלל. וואי וואי, לתאורת לד האלה הרגו אותי. מתקין העמדות, הבכיר, המוביל, המומחה בישראל. כרגע, זה מזרח תיכון, אסיה, אירופה, אפריקה, אמריקה, אוסטרליה. פלוטו, צדק, שמש, כוכב. כאשר יש לו בייס בירח, הוא מהירח מדלג לכוכבים האחרים ושם עושה... וגם את המאדים, נכון. וגם את המאדים. מה לנו? דיסקונט כאן. נותנים לכם מימון. הלוואות מיוחדות למכוניות חשמליות. 96 תשלומים, כן. הם לא עושים את זה בדרך כלל לאף דבר אחר, אבל הסניף של דיסקונט בפתח תקווה אוהב מכוניות חשמליות, אז מישהו לוקח מהם הלוואה, 96 תשלומים לרכישת מכונית חשמלית. כלומר, אתם יכולים לעבור כאן, לראות מכונית, לבחור אותה, אין לכם כסף, בואו לדיסקונט, תיתנו לכם כסף, נסגר העניין. קונטיננטל, גם מציגים כאן, אחד הדוכנים שאני... בוא נעשה את זה שתמיד רציתי. מה? כן. אחד הדוכנים המעניינים, אפשר לבוא ולהתרשם באמת מטכנולוגיה של צמיגים, כי יש פה, לא מהטכנולוגיה, יש פה את החבר'ה שלהם. כבר מתחילים לעבור לייצור של צמיגים למכוניות חשמליות, כי הדרישות אחרות, התקנים הם אחרים, העומסים, השחיקה ועוד הרבה הרבה דברים כאלה, וקונטי צעד אחד לפני כולם בקטע הזה. MG הביאה את מירב הארסנל שלה, גם המארוול, גם ה-MG4, הם הביאו לובינסקי גם את המוקה החשמלית, ה-3008 וה-C4X, ראית את זה? כן, הגיוני מי שעשה את ה... איזה טעם זה? זה בטעם MG. MG, יופי. אלה סוכריות בטעם MG, יש פה סוכריות בטעם פג'ו. כן. וסוכריות אופל. אהבת? אהבתי. ואחרונה חביבה, אני חושב, בסבב שלנו היום. איך קוראים את זה? סוליגניה? לא יודע איך קוראים את זה, אבל... לא מצאו שם יותר מורכב מזה? למה סוליגניה? סוליגנה. סוליגנה, גנה. יאללה, כולכם מתנסים עליי עכשיו. בואו, חברים, בואו, קדימה. סוליגנה. בדיוק. אתה קומונות. אני מפעיל מסיבות וימי הולדת של סוליגנות במיוחד. סוליגנה.
סריגנה עם עמדות הטעינה החדישות והמעניינות שלה, מעמדות המתקדמות המנוהלות עד לעמדות הפחות מתוחכמות, אבל עדיין מספיק מתוחכמות, מחירים זולים, ויש מבצעים, הנחות של עמדות סריגנה כאן היום ומחר. יפה. חשוב להזכיר שמי שלא דיברנו עליהם קודם אולי מספיק, אבל נזכיר את זה עכשיו, פוינטר. פוינטר גם נמצאים פה. פוינטר נמצאים פה, הם לא הביאו... הם נותנים פתרונות מאוד מעניינים למכוניות. מעניינים מאוד למכוניות. ספר. פתרונות הגנה למכוניות חשמליות, גם באמצעות תוכנה וגם באמצעות חומרה. עכשיו, בימים כאלה... יש היום מלוות לא נעימות של מכוניות חשמליות, ופוינטר באמת מצא פתרון מעניין, ואני מקווה שזה יעבוד. אז כל מי שמחפש פתרון כזה, עשו חיפוש ברשת לפוינטר, תגיעו לפוינטר, תשאלו מה הפתרונות שלכם להגנה על מכוניות חשמליות. ספציפית לחשמליות. חוץ מאשר לירות בגנבים, כי את זה הם לא יעשו, את זה הם משאירים לכם ולמשטרה. אז יפה. זהו. אז עם זה אנחנו מסיימים את הוולוג שלנו כאן מהיריד. מתחיל להיות נעים, אנשים מתחילים להתכנס. אם אתם רואים את הסרטון לפני השעה 7 ככה, אתם מוזמנים להגיע. אם לא, תבואו מחר. יש פה את הקניון, בית קפה קטן. אנחנו נתהיה כאן מהשעה 9 בבוקר עד 2. יש פה עוד הרבה מאוד מבצעים והנחות. בקיצור, חגיגה שלמה כאן בפתח תקווה. וקבלו רמז, ירושלים בדרך. יאללה, נתראה. תבואו, מחר, היום, מה שיוצא לכם.